אדם עובר את העולם, הולך בתוך עולם כזה, מחפש את ההווה, את כל מה שנראה נגלה. זה לא אומר שעוד סתם מחפשים פה בתוך עולם, בתוך עולם. חלום בלילות יום, לא הבנתי מה נסמת את הניס שיהיו, רציתי לספר מותר ומה אסור, קרב לאחד כל מה שקרה ביום כיפור, זאת לא השם, בטח לא הרוב, יש מה בעבר שלנו, של הלב שלנו טוב, ראיתי מקרוב את הילדה שלא הבינה, למה אתה לקחת את הלב ותחת את האמא. אני נשבע עם החנקה על הדשא, אני מתפלל שהם יצליחו לדבר, אחד לא חיפש את האקשן, אבל כל אחד מהם ממני זה חבר, ואז אני פתחתי את המחברת, רוצה רק להיות רק מצמרת, אז אני התחלתי לשים את המפתים, אני נסעתי את אז אני שם את הישורות על המרבדת, אני שם את כל הצמרת, איזה צמרמרת אני שם על הגוף, אז אני עם יוני פה עושה את הביטים על הגוף, אני לא תמיד עושה את כל מה ששקוף, אני לא תמיד עושים את כל מה שחוף, אז אנשים תמיד מדברים עולם מסביב, אז אני לא עושה את כל מה שאני עושה את כל הבעיות, אני משכיח עם האוזניות, שם את הבלוטוס על הווליום, אני מתחיל את היום. אח שלי כבר כמה 5-6 שנים נמצא בין חיים למוות בגלל עין הרע. אז אני שם את הפרפרה, אני תמיד על השעון, תמיד אני לקנה, אח שלי, אני אוהב אותך כל כך, אח שלי, אוהב אותך, אח שלי, מכיר לך תודה על כל מה שנתת לי בתוך עולם כזה, חפש אותך, חפש אותך. אז אני עם החבר'ה רק פורט על המיתרים, רק עם החבר'ה שרים, תמיד אתה שר, אתה מעבירים, תמיד את המיקרופון שרים, תמיד את המיקרופון מקליטים, אני שם את הווליום המתאים אל השירים הנכונים שתמיד התאימו לי בפייב, תמיד הזכירו לי זיכרון ישן שניגנתי מסביב למדורה עם אותה בחורה.